בוקר טוב לכולם. בואו נראה רגע רגע, רגע, נראה שזה עובד. שנייה אחת, בואו נעשה לייב. בואו נראה רגע. הנה, שומעים, זה מה שרציתי לדעת. טוב, אני קצת, נראה לי כמו כולנו, בחוסר שינה מצטבר. מאז, מאז שישי, נראה לי. זה רק ככה חוסר שינה שיושב על עוד חוסר שינה ועוד חוסר שינה, אבל מי אני שאתלונן? ממש ממש אין לי למה להתלונן, אני במרחב מוגן, באמת, כאילו, צריך להגיד באמת תודה על מה שיש. אני רוצה שנייה רק לשתף בקבוצה, לפני שאנחנו נכנסים בינתיים אתם מוזמנים להפיץ, רגע, בואו נראה, בקבוצה של מפיצי האור, אני עושה אחד, ובדף העסקי שלי, איפה הוא? אוקיי. אמ, זהו, עכשיו אני אשאיר את זה פתוח גם פה, שנוכל ככה לעקוב, לראות שאתם נכנסים. אז היום יום רביעי, וזה אומר שאנחנו כמעט שבוע סביב מאז התקיפה באיראן, בוא נגיד את זה ככה, סביב המרחב המוגן. אני יכולה להגיד לכם ברור שמלא דברים התבטלו, וברוך השם, אני זכיתי לארח את המשפחה שלי פה. אני שמחה מאוד כי אין להם מרחב מוגן, אז אני שמחה שהם הקשיבו להזמנה שלי וכן באו, זה לא היה כזה מובן. אה, אז אנחנו פה סביב השעון, מנסים להפוך את זה לאיזושהי חוויה, ארוחות סביב השולחן כולם ביחד, מה שלא קורה ביום יום, תמיד, זאת אומרת קורה רק לפעמים. צריך גם בתוך כל האינטנסיביות הזאת למצוא גם את הזמן שנייה לנשום. בהתחלה לא עשיתי את זה. אחר כך הבנתי שאגב, אני לא בת 20, זה קטע. וואלה, אני לא בת 20. אז אני יותר צריכה להקשיב לגוף שלי. גם בגיל 20 צריך, אבל עוד יותר ככל שהזמן עובר. ובכלל אנחנו צריכים לדעת, גם כשאנחנו עושים משהו, לדעת לעצור, לדעת לחשב מסלול מחדש, לראות אם הדבר נכון או לא נכון. אמ, וזה ככה הימים האחרונים שעוברים עלינו. אני רואה את כל הכאוס והברדק, כש... מה זה ברדק? גם סיוט וגם טרגדיה שיש לאנשים בחוץ, ואני אומרת באמת תודה על מה שיש. אין לי ספק שאם לא היה ממ"ד יכול להיות יותר גרוע. אם לא הייתי גרה במצפה יריחו, שזה טפו טפו אזור באמת סופר בטוח, זה פשוט תמיד מדהים אותי שאנשים מפחדים להגיע למצפה יריחו, כשבתל אביב פי כמה מפחיד. לא יודעת, זה כאילו, זה לא רק מעכשיו, אצלנו תמיד תמיד יותר בטוח. אגב, גם הדרכים אלינו, רק צריך לדעת באיזה דרכים להגיע, בדרך ראשית, ולא לחפש עיקופים, בדרך הראשית, ממש בטוח. אז גם על זה תודה לאל, שלא חשבתי לעבור מפה, אני מגיל 2 במצפה יריחו, זה כאילו, זה קטע. ובאופי שלי אני כל כך עירונית, ואיך נשארתי ביישוב בצפון ים המלח, אני חושבת שזה באמת בחירה נכונה שעשיתי, ורואים את זה במצבי חירום, כמה ביחס לחירום בכל הארץ אצלנו סופר רגוע. ואני רוצה, לפני שאני אתחיל עם מסרים, כי אמרתי שאני עולה ללייב של מסרים, אה, אז לפני שאני מתחילה את לייב של מסרים של אור, אני רוצה לתת לכם כמה נקודות מבט על מה אפשר לעשות במציאות העכשווית. כי אני מוצאת שיש אנשים שאומרים, זהו, העסק שלי הולך להתמוטט, או בכלל חבל שבחרתי עסק, הייתי צריכה לבחור עבודה חיונית ואז יש לי עבודה, או פשוט חרדה קיומית וחרדה בכלל מכל מה שהולך, כל הדאגה הזאת
שאנחנו מזינים גם את עצמנו דרך החדשות, והיא דאגה נכונה, היא אמיתית, אין לי מה להגיד, זה לא איזה משהו שהמצאנו דאגה כדי שנהיה בתוך פחד. כן, הפחד הוא אמיתי, והוא לא מומצא, והוא לא איזושהי מניפולציה של התקשורת, וברור, ברור שיש ממה לפחד. ועם זאת, דווקא במצבים האלה, שהכל, הכל גורם לנו לרדת, והאנרגיה שלנו בתחתית, והתקווה שלנו בתחתית, והכל בתחתית, והכל באיזשהו חוסר אונים מוחלט. אני אגיד לכם מה לי עוזר, ואני יודעת שזה עוזר להרבה אחרים. וזה מה שאני עושה גם בימים האלה. דבר ראשון, קודם כל אני מחפשת נקודות אור, ואגב, מסרים של אור, הכל קשור באור בסופו של דבר. אנחנו בעצמנו אנרגיה של אור, אם תסתכלו על זה. אז, ויש גם, אגב, מצלמות מיוחדות שיכולות להראות לכם שאתם מוקפים, כולכם, אתם בעצם משדרים תדרים של אור, כל אחד מאיתנו. אז אנחנו בנויים מאור, והחיים שלנו מלאים בנקודות אור, שאנחנו לא יכולים לראות כשאנחנו במצבים של דיכאון, גם אם הוא לא דיכאון קליני, גם אם הוא דיכאון מאוד הגיוני וטבעי של המצב, אוקיי? אנחנו לא חייבים להיות דיכאוניים באופי הבנתם. מספיק שאנחנו פשוט מדוכאים מהמצב, וזה הגיוני. עדיין, אם אני עכשיו אתחיל בפינצטה לחפש נקודות של אור, אני אמצא אותם. וכשאני אמצא אותם, האנרגיה שלי סופר תעלה, ואני אגיד לכם עוד מעט מה הנקודות של אור שלי ומה אני עשיתי, ואחר כך אני אעשה לכם גם מסרים של אור, כי יש לי פה את הערכה. הנה כבר, אתם רואים איך העליתי אנרגיה כשאני מחזיקה ביד שלי את החלום שלי, ואתם רואים שהוא לא האמיתי, הוא כאילו עשו אותו ידנית רק בשביל שאני יאשר לדפוס את הצבעים שהם נכונים כמו שרציתי והכל. אז, אז לפני שנתחיל עם המסרים עצמם, בוקר טוב גילה, אני כן רוצה להסביר לכם איך אפשר באמת לראות את כל הנקודות אור האלה. אז יש שני סוגים, מבחינתי, של נקודות אור. סוג אחד של כאן ועכשיו. מה יש לי עכשיו מואר בחיים? והסוג השני זה איזה ציפייה יש לי לאור קדימה. אוקיי? עכשיו, בואו נתחיל שנייה מהאור העתידי, בסדר? ואנחנו ניקח, כמו שאליהו שירי אומר, אנחנו נלווה את השמחה מהעתיד לבוא, נביא אותו להווה, וזה התדרים שאנחנו רוצים, והאנרגיות שיהיו איתנו. האור של העתיד בהקשר שלי, שמצריך אותי להיות בתדר גבוה, אין לי ברירה. זה שיש לי נקודות בזמן, כמו הכנס שלי ב-17 לשביעי, שאין לי ברירה, אני חייבת להיערך אליו, ואין לי ברירה, ואתמול אני ישבתי עם הגרפיקאית, ודיברנו על המחברת, שתהיה בכנס, שכל אחד מהמשתתפים יקבל מחברת מעוצבת מאוד יפה, אז סגרתי עם הגרפיקאית דברים. והרולאפס, כל השלטים הענקיים האלה, שיהיו מזמינים ויפים וססגוניים, עסקת במשהו של הגשמת מציאות, אוקיי? אני באנרגיה אחרת, כאילו העולם שנייה לא קשור למציאות של מלחמה, הוא קשור למציאות של הגשמת חלומות, זה משהו אחר לגמרי, האנרגיה בגוף משתנה, אני במצב רוח אחר לגמרי. זה במקום לקחת חס וחלילה, חס ושלום איזשהו סם שמביא לי איזה דופמין או לא יודעת משהו, אני פשוט עוסקת בזימון מציאות ובהגשמת חלומות. ממש ברמה הטכנית, אני מתחילה לבצע כל מיני דברים. במקרה שלי, כי אין לי ברירה, יש לי כנס ב-17 לשביעי, אם אני לא מעכשיו אתחיל לסיים לעשות את העיצוב של המחברות, ישלח אותם להדפסה, יבקש נו, מבית הדפוס, שישלח לי את זה בזמן, יחד עם 500 ערכות של מסרים של אור, שהם כבר יצאו לדרך. זאת אומרת, הם עכשיו, השבוע, הם מתחילים הדפסה, ותוך שבועיים זה צריך להיות אצלי, זה מטורף, מטורף, כי בדרך כלל בהדסטארט עושים את כל הדבר הזה רק אחרי שההדסטארט מסתיים. ואני בימים האלה עושה את הכל גם וגם, במקביל. יחד עם הדאגה למדינה שלי ולאנשים שאפילו אני לא מכירה אותם, יחד עם הדאגה לחטופים
חלקם אני מאוד מכירה וחלקם לא, ואני רוצה את כולם בבית. יחד עם הדאגה לבן שלי שבמילואים, יחד עם הדאגה לא יודעת, לבעלי עסקים שאני מלווה, יחד עם הדאגה למשפחה שלי וגם דאגה לאורחים שאני מארחת אצלי בבית, שיהיה להם אוכל, שיהיה להם נעים, שיהיה להם נוח וכל זה. יחד עם כל זאת, אני עכשיו דואגת להגשמת מציאות, להגשמת חלומות. זה קטע מטורף. אם אתם מצליחים למצוא לכם איזשהו נקודה בזמן קדימה, אם אתם בעלי עסקים, אתם יכולים לעשות ליצור איזושהי סדנה. אני ויהודית, למשל, נעצנו בזמן ב7/8, שלהערכתי זה כבר זמן ממש פנוי, גם ב17/7, בעזרת השם זה פרונטלי בתל אביב הכנס, ואני מאוד מאמינה שכבר יהיה בסדר לחלוטין. אז, אז גם ב7/8, אני ויהודית יצרנו סדנה לנשים בים, בחוף הים, בחדרה. אני אסע עד חדרה, עד ליהודית, כי מבחינתי זה מדהים שהיא זרמה איתי, זה בשביל ההדסטארט, כדי להוסיף עוד איזו שורה מיוחדת לשבוע האחרון של ההדסטארט. אז אנחנו עסוקים בעשייה. אז אני צריכה להיות עסוקה בכנס ובסדנה של ה7/8, גם להסביר, כי זה חלק מההדסטארט, ואני עסוקה בהדסטארט, כי אין לי ברירה, כי אני צריכה להיות עסוקה בהדסטארט. בנוסף, עוד נקודות אור, זה למשל החיילים המשוחררים שהתחלתי לאמן, המחזור החדש, הספקתי איתם לפני ההפצצה באיראן, מפגש אחד בדיוק, פרונטלי, בדרך כלל זה רק פרונטלי. השבוע, היום ממש, יש לי עוד 2 חיילים שאני עושה איתם זום. אז זה מצריך ממני לצאת מתוך עצמי, לשים את עצמי בצד, לשים את הדאגות שלי בצד, ולהיות עכשיו ב200 קמ"ש, מה שנקרא, עם מישהו אחר. וזה גם מאוד מרגש, וזה משמח, כי אני עושה איזה משהו שהוא גם חלק מהשליחות שלי. אוקיי? אז אם אתם מצליחות או מצליחים למצוא את הנקודות אור העתידיות האלה ולהתחיל בקטנה להיערך להם, זה לא חייב להיות עכשיו אני עושה את כל הדבר, כי לפעמים אני עם ילדים קטנים בבית ואני לא יכולה עכשיו לשבת ולתכנן תוכניות, אז אני רק אנעץ ביומן איזושהי סדנה ואתרגש אליה. או אני רק ידבר עם הצ'אט GPT וישאל אותו כל מיני שאלות שקשורות לעניין. אני אעשה משהו קטן, או שאני אדבר עם עוד חברה, עוד קולגה יגיד לה, בואי תעזרי לי קצת לדסקס על הנושא הזה. אני אעשה איזה שהם צעדים, מה שביכולתי, וממש תשימו לב, רק מה שביכולתי, במצב הקיים, במצב של המלחמה, עם כל מה שזה אומר, כדי שאני כן יתחיל לממש את החלום העתידי. זאת נקודת אור עתידית. מה קורה עם נקודות אור שהיום? שכאילו אני עכשיו במציאות המטורפת, מה אור פה? איזה נקודות אור פה? אז אני יכולה להגיד לכם שאני יכולה להגיד גם את החושך. למשל, אני אוכלת אימא'לה את כל הדברים הכי מושחתים. זה אומר שמן הסתם אני יכולה להשמין מזה, או להרגיש לא טוב מזה. אפיתי הרבה יותר בימים האלה. עוגות גבינה מושחתות, עוגיות, כל מיני פיצות, מלא דברים מאוד מאוד טעימים, שאני לא אוכלת ביום יום, או שאני אוכלת אחד מהם, ופתאום אחרי ממ"ד ב2 בלילה אני יושבת לעשות של, שורה של עוגת גבינה מושחתת עם שוקולד לבן מעל, ואז מה טוב בזה? אז קודם כל אני אגיד לכם אפילו רק בזה מה טוב, מה הנקודת אור בזה. איזה כיף שיש לי עכשיו משהו מפנק עבורי. הדבר שאני הכי אוהבת זה עוגות גבינה וגלידות, אוקיי? ופיצות גם סבבה, אבל עוגות גבינה זה הפינוק שלי. איזה כיף שאני עשיתי לעצמי את הפינוק הזה, ואני יכולה ליהנות ממנו בכיף, בלי לחץ, אני עכשיו נהנית. להיות אפילו באור הזה. הדבר השני זה שהמשפחה שלי פה מתארחת. איזה כיף שאפשר לעשות פעילויות, להפוך את זה לחוויה. ולא להפוך את זה לוואי, איזה אינטנסיבי ואיזה... כי זה יכול להיות גם לא פשוט לכולנו, גם להם שהם לא בבית שלהם, וגם לנו שוואי עכשיו, כאילו אולי הם לא נהנים, אולי זה לא טעים להם, כל מיני דילמות של מערכות, כאילו כזה. ובמקום זה אני אומרת, איזה כיף, אז אולי נעשה, אמנם כבר כמה ימים אנחנו אומרים, אולי נעשה קריוקי, לא עשינו בינתיים, עשינו דברים אחרים. אבל איפה הנקודות אור שלה ביחד? אנחנו יורדים למקלט ורואים
את הקיבוץ גלויות של החבדניק עם המשפחה החילונית והמסורתי והכל ביחד וכולם שרים. או איזה כיף לראות את זה, איזה עם ישראל מדהים זה. זה נקודות אור. איזה כיף שהבנים שלי אומנם לא בבית, אבל לפחות הם ישנים, השינה שלהם במרחב מוגן. ברוך השם, אני כל כך שמחה על זה. איזה מזל. אז כאילו לחפש את האור בתוך הדבר. אז יש לנו, ברור, הרבה דאגה, ויש לנו גם הרבה אור, ולפעמים אני אחפש, במקום לראות כל שנייה חדשות, אני אחפש לראות עם הקטנה שלי איזה סרט מצחיק, או איזה תוכנית מוזיקה, או משהו שמרים אנרגיות. אני פשוט אחפש את הדבר הזה שלי אישית מרים את האנרגיות. ויכול להיות שזה יהיה אפילו איזה שופינג ברשת. לגמרי יכול להיות. עושה לכם טוב, אני לא אומרת עכשיו תיקחו משכנתה בשביל זה, עושה לכם טוב, תעשו את זה. וגם להבין שהכל זמני. המלחמה באיראן לא תימשך לנצח, היא מאוד נקודתית, ואנחנו רואים את זה. יש יעדים מאוד ברורים, היא מאוד נקודתית, היא לא תימשך לנצח. הכל זמני, המצב הזה הוא זמני מאוד. עוד שנייה תחזרו לשגרה ואז תקטרו שמהבוקר עד הלילה אתם עובדים. אז כשאתם עכשיו לא עובדים, תחשבו איך אפשר, מה יכול להיות טוב בדבר הזה. אוקיי? אז זה נקודות האור. זה מבחינתי ההווה והעתיד. אוקיי? זה אחד. עכשיו אני רוצה שנעשה קצת מסרים של אור. ואני אגיד על זה כמה מילים, אבל שנייה אני רוצה לבדוק האם בפוסט הקודם רשמו לי פה מספרים, כי ביקשתי, יש פה שניים בינתיים. טוב, אז ככה, תקשיבו. אני רוצה שתכתבו לי, גם מי ששומע אחר כך במוקלט, גם מי שמקשיב עכשיו, ונטלי וסיגל וגילה וכל מי שנכנס עכשיו, תכתבו לי פה מספר בין 1 ל-5, אוקיי? כי אני הולכת לשלוף 5 קלפים מקלפי מסרים של אור, שהם כרגע בייצור. חבר'ה, זה עדיין בייצור, יש לי רק את הערכת שמש, העותק שמש, בשביל שאני אאשר אותה לייצור. אישרתי אותה, כמובן. אז 1 עד 5, ואני שולפת רנדומלית, 5 קלפים, ואני הולכת לתת לכם מסרים. הנה נטלי רושמת 3, מעולה, מעולה, אז תשימי לב כשאני אגיע לקלף השלישי, מה זה אומר, ואני רוצה שתגידו לי האם התחברתם, האם זה קשור אליכם באיזושהי צורה. עוד דבר, אני רוצה לתת איזושהי הנחיה נוספת בהקשר של הקלפים, זה שתחשבו על איזשהו, תחשבו האם הייתם רוצים מסר שהוא כללי, כללי למצב, או מסר מאוד ספציפי לאיזושהי דילמה שאתם כרגע חווים. בסדר? נגיד, יש לי איזה דילמה, אני יכולה אפילו לתת לכם איזה שיתוף. תראו, לפני שאני אתחיל, בואו ניתן לכם איזה שיתוף קטן. יש לי הרי את ההדסטארט. קודם כל, צוות ההדסטארט המדהימים היה אמור להסתיים לי ב-22 לשישי, שזה היום הולדת הלועזי שלי, והם אמרו לי בגלל המלחמה, הם נותנים עוד כמה ימים, אם אני רוצה שנסיים את זה ב-30 לשישי במקום ב-22, אמרתי כמובן כן, אז יש לי עד ה-30 לשישי להגיע ליעד, אוקיי? דילמה. עכשיו בואו תראו דילמה, יש לי כמה דילמות בהקשר הזה. כי הנה, בואו נעשה רפרש. זה הדף, יש לכם אותו גם אצלכם. ואני ב-92% שזה מדהים בעיניי. תוך כדי מלחמה עלו אחוזים, זה מדהים בעיניי. כאילו, אני ממש אומרת תודה על כל רגע, זה אין, ואנשים כאילו תוך כדי תומכים, ואני רואה את התגובות, וזה, תקשיבו, זה מאוד מרגש, מאוד מאוד מרגש. אין לי בכלל מילים, זה זכות, זה גם נקודת אור אצלי. פשוט נקודת אור. ואז אני אומרת, אוקיי, יש לי גם תוך כדי מלחמה, גם כנס שאפשר לקחת כרטיסים מוזלים דרך ההדסטארט, כזה או זוגי, יש פה גם זוגי, הנה הזוגי, שזה ב-150, זה אפילו פחות. יש לי פה משהו שעשיתי במיוחד, קודם כל, אם אתם רוצים תעברו על הכל, יש פה הרבה דברים ממש שווים, אבל יש לי פה, רגע, מפגש נשי בים, זה חדש. אני לא ממש שיווקתי אותו, כי רק השבוע ממש ייצרתי את זה לכבוד ההדסטארט. אז הדילמה שלי, איך אני הולכת לשווק אותו, או איך הוא הולך להתמלא, זה באמת מצריך מאנשים לחשוב מחוץ לקופסה, להבין שהמלחמה כן הולכת להסתיים באיראן, ובשביעי לשמיני, איזה כיף יהיה להיפגש כאילו לא כל, עד 10 נשים ביחד,
בחוף הים, לעשות איזה חיבור פנימה עם איזה מדיטציה שיהודית פרנקל, שהיא מומחית, מומחית במדיטציות האוויר, ועבודה עם קלפים ומחברות אישיות, מעוצבות, וסוף סוף זמן לעצמנו. נשים זה עם שתמיד דואג לכולם, סוף סוף זמן לעצמנו. אז יש פה דילמה, איך אני הולכת למלא את זה, איך זה הולך להיראות. אני יכולה לחשוב על זה, לקחת נגיד את הדילמה הזאת. אגב, אתמול מאוד ריגש אותי שעוד מישהי לקחה את הערכה הזאת. זה בעצם גם ערכת קלפים וגם את ערכת ההגשמה שלי, מאוד מאוד מרגש. גם את ערכת הגשמה, עכשיו יש לי בדרך עוד, כי נגמר לי חלק מהמוצרים, ויום חמישי אני מקבלת, מחר, איזה כיף. בקיצור, יש פה כל מיני דברים, הבראנץ' שיש עוד שתי מקומות, ואני יודעת שהיו שתיים שרצו ובסוף הם החליטו שלא, בגלל שהמלחמה מפחידה אותם, ואין לי, אני לא מתכוונת לשכנע אנשים, אבל איך אני הולכת להסביר שזה באמת, זה בדיוק התקווה, זה להיות ביחד, לעשות את הכיף שלנו, איזה זכות זאת. אני לא הולכת להסביר באופן מיוחד, אבל אני חושבת על הדילמה הזאת, אוקיי? ואז, בואו נצא מזה רגע. אחרי שחשבתי על הדילמה שלי, אני שולפת, ואז אני אומרת, אוקיי, חשבתי על דילמה, ואני בוחרת מספר בין 1 ל-5. אני אבחר, בואו נגיד, אני אכתוב את המספר, אני לא אגיד לכם, אני אכתוב אותו, ואחר כך אני אגיד לכם. יאללה, תכתבו גם אתם, או לעצמכם, או תשימו את זה פה, וגם תכתבו אם בא לכם, אם אתם רוצים מסר כללי או מסר מדויק. אז יאללה, אז אני עכשיו מערבבת את הקלפים, ואני אשלוף 5, לפי הסדר. נתחיל מאחד, הראשון. מי שבחר מספר 1 קיבל קלף שנקרא תסריט, אוקיי? אני אקריא לכם אותו. תסריט. מי זו שכותבת את תסריט חייך או חייך, שמכוונת את דרכך? הנשמה שלך היא תסריטאית גאונה. היא כתבה עבורך הכל. מי תהי, מה המהות שעלייך להגשים, איך תגשימי, ומי השליחים שלך בדרך. כל השחקנים במחזה שלך נבחרו בקפידה. זה המסר למי שבחר מספר 1. עכשיו, תשימו לב ממש טוב. מה זה אומר? מה זה אומר? יכול להיות אם יש לכם מסר מאוד אישי, נגיד איזה מערכת יחסים מול בן אדם מסוים, מצב שזה פלונטר שאנחנו לא יוצאים ממנו, אז אם נבין שהנשמה שלנו לפני שהיא ירדה לעולם, היא כתבה את כל התסריט, היא בחרה את הנשמות שירדו איתה וישחקו תפקיד במחזה שהיא כתבה, אוקיי? זה אומר שאם מישהו אחד הנשמות, אחד האנשים במחזה שלכם, נקרא לזה ככה, בחר להיות הבן אדם שיאתגר אתכם באיזושהי דרך שהוא אפילו לא, יכול להיות שהוא לא בחר כנשמה, אבל כן בחר כגוף, יאתגר אתכם כדי שתתפתחו. ואז בעולם האמיתי אתם נתקלים בבן אדם שכל הזמן שם לכם רגל, אז אם אני פתאום בזווית ראייה אשנה מבט ואגיד, וואו, בואנה, הוא לקח על עצמו תפקיד קשה, כי לא סתם הוא שם לי פה רגל, הוא כל הזמן מנסה להפיל אותי, הוא רוצה שאני אתחזק מבפנים ויבין מי אני ויתגבר עליו. אוקיי? אם אני מבינה ומסתכלת על אותה סיטואציה, במקום להגיד מה זה, כל הזמן שמים לי רגליים, אני גם תמיד מכלילה, נכון? אם בן אדם אחד עשה לי משהו לא טוב, אני פתאום מכלילה את זה על כולם. אז פתאום אני רוצה להצליח, פתאום שמים לי רגליים, פתאום אנשים צרי עין, בלה בלה בלה. במקום זה אני אגיד, וואו, בוא'נה, הם לקחו על עצמם תפקיד סופר קשה במחזה שלי, כדי שאני אגדל, זה מצריך ממני פתאום לעבוד על עצמי, לעבוד על האישיות שלי, לעבוד על כוחות הנפש, להאמין בעצמי, בזכות אותו שליח שעשה לי כביכול רע בעולם הזה, אבל בעולם היותר נצחי, עשה לי הרבה טוב. תחשבו אם המסר הזה מתאים לכם, מי שאמר את מספר 1. בואו נלך על קלף מספר 2. חמלה. חמלה. תראו. איך תשמרי עלייך מפנייך? תרגלי חמלה. עכשיו, זה כתוב בלשון נקבה, זה מיועד לשני המינים, אוקיי? תרגלי חמלה. חמלה כלפי הלא מושלם שבך. חמלה כלפי הלא מספיק. כמה אנחנו עושות את זה לעצמנו? אני לא מספיק, אז אני לא אגש לאיזה מכרז, זה לא מושלם, אז אני עוד לא אצא לדרך, כל מיני כאלה. תאהבי את השברים שמחברים אותך להיות מי שאת. תודה עלייך.
התרגול של חמלה עצמית הוא חזק. כי מלא אומרים לנו לתרגל חמלה כלפי הזולת, נכון? כאילו, אל תכעסי עליו, תתרגלי, כאילו, תני לו חמלה, הוא צריך לחמול על המצב שלו, צריך להיות במקום שיותר חומל, אבל איפה החמלה עלייך? איפה את חומלת עלייך? כל היום הלקאה עצמית, הייתי צריכה זה, לא הספקתי היום, אני כל הזמן עם הילדים לא קידמתי את העסק, אני לא חיונית, אז איך אני אפרנס, אני לא יודעת מה, כל מיני כאלה. אני לא מספיק, אז איך אני אגשים את החלום הזה? אין לי את הכלים, אני לא יודעת איך, כל מיני, אוקיי? תגידו לי אם זה מסתדר לכם. פשוט להתחיל לתרגל חמלה עצמית. ואם אתם לא יודעים איך עושים את זה, תשאלו, תחקרו, תלכו לאימון עם מי שאתם רוצים, עם איתי, עם מישהו אחר, זה לא משנה. תעשו למען עצמכם, כי משם תבוא הישועה. מספר 3, מי שבחרה 3. מי שבחרה 3, היא בחרה קלף שהכותרת שלו סיפור. בואו נעשה ככה כדי אולי ככה רואים יותר טוב? כן. אוקיי. מה הסיפור שאת מספרת לעצמך? אילו מחשבות מתרוצצות בראשך? אישה אמיצה, ספרי את הסיפור שלך באופן שיקדם אותך. סיפור שיצעד לצידך ויהיה הרוח בכנפייך. זו הבחירה שלך, ואני רוצה לומר רגע משהו. לגבי סיפורים שאנחנו מספרים לעצמנו. לפעמים הסיפור הוא נכון, אני יכולה לספר לעצמי שבאתי מבית של, בוא נתחיל סתם, זה לא סתם, זה אמיתי, באתי מבית של שכירים. אז אין לי סיכוי פתאום להיות בעלת עסק מצליחה, כי אני לא יודעת איך עושים את זה. אני באתי מבית של שכירים, נכון? זה הסיפור שאני אספר לעצמי. אם אני דובקת בסיפור הזה, או שאני יכולה לספר לעצמי, האמת, סיפרו לי שאני עזבתי מקצוע אחד ועשיתי הסבה, בכל הסבה שעשיתי, היו את אלה שאמרו לי למה זה לא יצליח. כי באימון אין כסף, כי להם זה לא הצליח. אוקיי, זה הסיפור שלהם. אם אני לוקחת את הסיפור שלהם ואומרת, וואלה, הם צודקים, באימון אין כסף. אז אגב, זה יהיה נכון, לא יהיה לי כסף מזה. ואני יכולה גם לספר אותו אחרת. אני יכולה להגיד, קודם כל לשים סימן שאלה, ולהגיד, באימון יש כסף. באימון יש כסף כי יש לי פה שליחות, וכדי שהשליחות שלי תהיה באמת מכל הלב, אני צריכה להתפרנס ממנה בכבוד. ולתת את ההתנדבויות שלי איך שאני רוצה וכמה שבאחוזים שבא לי, אבל ככל שאני יותר מאמינה שזה הסיפור הנכון, אני עושה פעולות אחרות, וזו בחירה שלי, למי להאמין. אוקיי, אז גם זה מספר 3 היה. מספר 4, שלום. אין, מחליק לי היום הכובע, מה קורה? שלום. רויטל, מה נשמע? את חיה בשלום עם הרבה טיפוסים, מוותרת, מכילה, דואגת ועושה. האם את חיה בשלום איתך? חברי את כל החלקים שבך, חבקי ותאהבי אותם, כי הם חלקי הבריאה שאת. המסע של גילוי פנימי לפנייך. מספר 4, מי שבחר 4 או בחרה 4, בוחרת בליצור שלום עם עצמה או עם עצמו, עם האני הפנימי, עם היכולות והחסרונות, הדברים החזקים והדברים שאני עוד צריכה לחזק בתוכי. אוקיי? אם אני בשלום עם מי שאני, זה בדיוק העניין בין להיות שלמה עם עצמי או להיות מושלמת. מושלמת לא קיים, אני אנסה בלי סוף להגביר מצוינות, להגביר, אבל אף פעם אני לא אהיה שלמה עם עצמי, כי זה לא מושלם, כי אף פעם אין מושלם, מושלם זה רק בעולם הנשמות, בעולם הבא, אני לא רוצה עדיין לעבור לעולם הזה, יש לי עוד מה לעשות פה, אוקיי? אז, אבל אם אני חיה בשלום עם עצמי, עם מי שאני, אם אני חיה בשלום עם ההבנה שאני כל הזמן בתנועה, ותוך כדי תנועה אני משתפרת ומגלה עוד יכולות בתוכי, אם זה העניין, אז וואו, איזה מדהים, איזה גילוי פנימי, איזה יכולות הולכות לצאת ואיזה הגשמות מטורפות יצאו רק מהמסע הזה. מיטל, שלום, מה שלומך? אנחנו סיימנו את מספר 4, ואנחנו עוברים למספר 5, ואני אגיד למי או מקשיב במוקלט או עכשיו נכנס, אם אתם בחרתם 1, 2, 3 או 4, אחר כך הלייב פה נשאר, אז תקשיבו להקלטה ותעשו לפי זה. מספר 5 הוא קלף מסע, אוקיי? אנחנו מדברים הרבה על מסע הנשמה והמסע שלנו בעולם הזה, ויואו, אני משתגעת מהשיער פה שמחליק לי כל שנייה.
אין, זה קטע של לייב, זה שיער, נופל, עניינים, אבל אני איתכם, אני איתכם פה. מסע. נשימה רגע, תנו לי. את צועדת במסע הזה, והדרך בחלקה גלויה, ובחלקה נסתרת עבורך. זכרי שהכל לטובתך גבוהה. תוך כדי המסע התגלו בפנייך תגליות מפתיעות. מה שזה אומר שכשאני יוצאת לדרך אני לא חייבת לדעת הכל, אוקיי? לפעמים אנשים לא יוצאים לדרך ולא מגשימים את החלומות שלהם רק בגלל שהם לא יודעים הכל על אותו דבר. אבל הרי זה לא עובד ככה, אתם תבינו, הגשמה לא עובדת ככה שאני יודעת הכל. כי אם אני יודעת הכל זה בכלל לא הגשמה של חלום, זה סתם להגיע למטרה כלשהי. אוקיי? הרי מה זה, איך אני אדע שחלום או חזון הוא משהו ראוי, אם אני מתרגשת מאוד ממנו, אני מפחדת מזה, ממה שזה יביא, ממי שאני אהפך להיות, מכל מיני, הפחד עצמו מההגשמה, והדבר השלישי שאני לא יודעת איך להגשים אותו. שלושת הקריטריונים האלה הם קריטריונים של חזון שהוא ראוי לכם. כל דבר שהוא פחות מזה, זה מטרה, זו משימה שאני יכולה להגשים. אם אני יודעת את הדרך לשם, זה לא חזון, זה לא חלום. בסדר? אז מלכתחילה אני לא אמורה לדעת הכל. מלכתחילה יהיה לי דברים גלויים בפניי, ויהיה לי דברים נסתרים. אבל אם אני בכל זאת, באומץ לב, אני נכנסת ואני מאמינה בדרך שלי, ואני עושה את הדבר, זה יקרה. אני אתן לכם דוגמה. אני עכשיו הלכתי על כנס פרונטלי במעלה אדומים. כבר סגרתי, סליחה, לא במעלה אדומים, בתל אביב, יו, הכנס הראשון היה במעלה אדומים, שאני לא אבלבל אתכם, בתל אביב, באולם מהמם, במכון מופת. בחרתי את האולם, את האודיטוריום שלהם, שיש בו 200 מושבים, אוקיי? זה כאילו קצת מטורף, האיך הזה, איך אני הולכת להביא אנשים לשם. זה אותו דבר עם ההדסטארט, איך אני הולכת להגיע ליעד. כל מיני חוסר ודאות בתוך המצב. אז אני יכולה להגיד לכם שהאיך הולך להתגלות לי כל פעם עוד קצת. למשל, אני יודעת שכבר 8 אנשים נרשמו לכנס בלי שבכלל פרסמתי אותו, וזה מספיק מטורף בעיניי, כי אני עוד לא פניתי פרטית לאנשים, ובטח ובטח לא פרסמתי אותו בגדול, רק ישבתי על דף הנחיתה ושמתי את הכרטיסים בהדסטארט, שזה מטורף. אני יודעת אבל שהדרך להגיע ל-200 תתגלה. אוקיי? גם כשעשיתי את הכנס הראשון ב-2017, וזה היה הכנס הראשון שלי ever, והייתי צריכה למלא אולם של 100, שזה מטורף, והייתי מאמנת בתחילת הדרך. אז בכלל זה לא משהו שיכולתי לדמיין שאני עושה ומגשימה. גם אז אני לא ידעתי שזה הולך להתגשם, אני לא ידעתי עד הסוף את כל האיך. כל יום פיצחתי משהו. אוקיי? כל יום אני שמחתי על השליחות. אני שמחתי על האמונה בדרך. זה הדבר שאתם צריכים, וזה מספר 5 של המסע. המסע שלי, אם הוא בדרך הנכונה שלי, אם אני מקשיבה לכל הנשמה שלי, אז מצוין. אז אני בדרך הנכונה. פשוט להתחיל לתרגל הקשבה לכל הנשמה. אז אני רוצה לומר לכם ככה לסיום, אני אסיים, אני רואה שקופצות לי פה מיליון הודעות בפרטי. אני אגיד לכם לסיום, קודם כל, שבחלום שלי זה לראות אתכם גם בכנס שלי וגם בסדנה בים. אז יש לי כנס ב-17/7, ואני אשים לכם פה קישור. ויש לי סדנה בים עם יהודית פרנקל, הולך להיות אימא'לה ואבא'לה מטורף, חוויה אחרת, בסדר? זה גם הולך לקרות. ואני מזמינה אתכם, ויש את ההדסטארט עצמו שבתוכו כל תשורה, וואו, אני בא לי להיכנס לכל תשורה ולהיות בה, כי אני ייצרתי את הדברים האלה מתוך ממש התרגשות, לתת תשורות ייחודיות רק להדסטארט. זאת אומרת, מה שיש בהדסטארט הוא רק להדסטארט, אני לא עושה את הדברים האלה מבחוץ. את הברנץ' הזה ממש אף פעם לא עשיתי, זו פעם ראשונה. הסדנה בים, פעם ראשונה, אני לא עושה את זה, בדרך כלל. זה לא איזה קונספט שלי כמו סדנאות אינסטגרם שיש לי תמיד, וכל מיני הרצאות שאני חוזרת עליהן, כל מיני אינפיניטי שכבר זה הולך להיות השלישי. אגב, מי שחשבה להיות באינפיניטי שלי,
יש אפשרות לקבל אותו במוזל בהדסטארט, אבל זה עד ה-30 ליוני, לא מעבר לזה, רק עד ה-30 ליוני. אז גם זה. בקיצור, אני אשמח לראות אתכם בכל אחד מהדברים, כל אחד מה שמתאים לו, ואני אשמח לראות אתכם מגשימים את החלומות שלכם ולחפש נקודות אור גם ביום-יום ההווה שלכם עם כל הכאוס שמסביב, וגם לנעוץ נקודות אור ביומן שלכם עתידי. זה יכול להיות גם לאו דווקא משהו שאתם מפיקים, זה יכול להיות משהו שאתם נרשמים אליו, זה יכול להיות איזה מופע מוזיקלי של זמר שאתם אוהבים, זה יכול להיות איזה מופע סטנדאפ של איזה סטנדאפיסט שאתם אוהבים. אני אוהבת לעשות לי ולבעלי לפעמים נקודות עתידיות. אני חושבת אפילו שיש לנו איזשהו מופע בספטמבר שמחכה לנו, אבל אני תמיד עושה נקודות בזמן שתמיד יש לי למה לצפות. תמיד. אוקיי? אז אני לא, אז יש כרגע כאוס, זה קשה. כן, אנחנו מתפללים, שולחים אור גם לחטופים שלנו, שיצאו כבר משם, שיחלצו אותם משם, שהם יהיו שמורים ומוגנים, שישרדו את התופת כדי להגיע כבר למשפחות שלהם, אלה שחיים ואלה שחללים, שיגיעו לקבורה בישראל, קבורה מכבדת, שכמו שמגיעה להם. אז אני נמצאת גם במקום הזה של השמירה, הגנה, שליחת אנרגיות, לפעמים גם דאגה ותסכול. מה זה לפעמים? הרבה פעמים גם אני שם, אני לא איזה, שוב, לא מושלמת, אין מושלמת, לא קיים. אבל בד בבד אני מחפשת איזה כיף הולך להיות, ואיזה נקודות, ומה יקרה שהכל יתגשם, ואני ממש חווה את זה. ואז ההתרגשות, וואו, היא כאילו לרגע אני לא בכאוס הזה, אתם מבינים? והאנרגיה עולה וכל היומיום שלנו משתנה בהתאם. אז אני מקווה שאתם לוקחים מפה איזשהו טיפ קטן, איזה משהו. אני אשמח גם שתשתפו פה ותכתבו מה לקחתם. זה פשוט נותן כוח לאנשים אחרים, אז בואו ככה נהיה בשביל אנשים אחרים. וזהו, שנשמע בשורות טובות, שבאמת כל הפצועים שנפצעו יחלימו במהרה, ותנחומים למשפחות, זה פשוט באמת בלתי נסבל המצב. ושנזכה להיות פה שוב, לחגוג ביחד בשובם של החטופים, ובבקשה תתפללו על מתן שחר בן ענת, לוחם, באמת לוחם גיבור, שנלחם בנחל עוז, ומאז הוא חטוף ומעונה בשבי, בגלל שהוא לוחם, בגלל שהוא נלחם למעננו. בבקשה, תשימו את השם שלו בתפילות. אתמול עשיתי הפרשת חלה עם מעיין, בגלל שהיא בת מצווה, אז אמרתי לה שהיא תברך, וזה היה גם מאוד מרגש, ואנחנו מכוונים כולם יחזרו הביתה. אז יאללה, בשורות טובות, אוהבת המון, שנזכה.